שלום, ואנחנו פה בספיישל, אני ואלון, כאילו, משחק באייפד. אנחנו פה בספיישל, להודות לכם. למי שנרשם לערוץ. תודה רבה באמת, יש פה סטיב. טוב, אני אכנס לעולם. אני לא עכשיו משחק בזה, הקלטתי את זה לפני, אבל אני פשוט מדבר ברקע. אתם תראו אותי משחק survival games. Say hi to YouTube. כן, בקיצר, תמשיכו לראות. ויש עכשיו טלפון מעצבן. טלפון מעצבן באמת. אוי, נכנסתי לעולם הזה. טוב, אז כמו שאתם רואים, הנה העולם, אחר העולם, נכון? אני מקבל אם אני מנצח את זה, אז הולי שיט, נכון? לגמרי. מתחילים. יאללה. דברים טובים להתחלה. יאללה, תמות, יש לך מגנים. היי, מי זה? מי מרביץ? מי מרביץ לי? איזה יופי! איזה יופי! בוא, תמות. לא, אין לי חיים, תמות כבר. אני כזה אפס, כי אני לא רגיל למחשב הזה. טוב, הפעם נעשה טים עם מישהו? מה אתה אומר? יאללה. אני נכנס למפה האהובה עליי. הודעה, חדשי. כן. בוא נשאל מישראל לי. מה? איקס. איזה חרא. מי ישראלי? מי ישראלי? זה יבחר לי טים, אני מקווה שעם אנשים... היי! כתבתי לו שאני מצלם. שיתלהב. יש. הוא כותב יש. בוא נעשה איתו טים. טים. עברית. אוי. אידיוט. הוא כתב ביוטיוב. כן. אבל ביוטיוב הוא כתב. יש. התחלתי עם מישהו טוב. ונפל לחובר. איזה מזל שם. דורון, קח כבר, קח. אידיוט. מה? תמחק את זה. טוב, אני בא. תמחק. לא. תמחק. טוב, זה יהיה ספיישל. ביי.